אתה שומע? כן, הנה אנחנו מתחילים להקליט. טוב. ויאיר שלמה, אתה עוד מישהו בא? בלה. מי? בלה. בלה, אוקיי. אז היום זוהי הפגישה מספר 71, 25 בינואר 2021, ולפני שהתחלנו להקליט סיפרתי על כך שהשנה בינואר מזכירים שזה כבר 11 שנה שאברהם סוצקבר נפטר. והסברתי שאחת הסיבות שהברסתי ביום רביעי שעבר, היה כי התבקשתי להכין הרצאה בזום על סוצקבר, על הפגישות שלי איתו, וחשבתי שזה מספיק חשוב, כי כבר לא נותרו הרבה אנשים שהיו בקשר איתו, יכולים לספר עליו, או תוך כדי שהכירו אותו, גם כתבו על שירתו. ואני רק צריך לברר, לא בררתי, אם ביום חמישי כשהיה הזום הזה, האם הקליטו אותו. שכחתי לבקש. אם הקליטו, אז אני אבקש שנשים את זה ביוטיוב. טוב. אנחנו בפעם האחרונה שנפגשנו, קראנו שיר אחד של יחיאל פיינר, והסברנו אותו, תרגמנו אותו, ובלה הזכירה באיזשהו רגע שהכותרת, טרייסט, היא העלתה את האפשרות שנדבר על הקשר בין הכותרת לבין השיר עצמו. כי בתוך השיר... סליחה? מה את אומרת? לך להנחתה. שאלתי אם הרמתי לך להנחתה. ודאי, אבל אני חושב שגם אמרת משהו, אני לא זוכר בדיוק, אבל קישרת את השם טרייסט של השיר לתוכן. עכשיו, לפני שאשאל אותך אם את זוכרת מה שאמרת, האמת שלא. אוקיי, אז לא אשאל אותך, אבל לפני שאני אזכיר שעל ידי זה שהזכרת את הכותרת ורמזת שצריך להיות קשר בינה לבין הטקסט, אחרי שהרמת להנחתה, הרמת להנחתה בשני מובנים. במובן הכי מיידי, זה אתגר להסביר איך הכותרת מתייחסת לתוכן של השיר. אבל ההנחתה השנייה, שהיא יותר קשורה למשמעות כללית, קשורה לזה שבחקר השירה יש מחקרים, כרגע שכחתי את שמה, אם כי הכרתי את השם ואפילו ציטטתי אותה, מישהו פעם כתבה ספר שלם, How Poems End, כיצד שירים מסתיימים. ובזה היא רצתה לרמוז שהסיומת של שירים, יש לסיומת תפקיד
בהבנת השיר. אני אומר שאני לא מכיר, אולי יש, אבל אני לא מכיר, מה הקשר בין שמו של שיר לבין התוכן. אין ספק שזהו נושא מחקרי ראוי, שהרי המשורר לא נותן שם לשיר סתם. יש להניח שהכותרת של השיר מנסה באיזושהי דרך או לסכם את השיר או לרמוז למשמעות של השיר. אם אני צודק, ושמו של שיר זה לא דבר מקרי, אז השאלה היא, מה עושה הכותרת טרייסט בשיר שראינו הפעם שעברה? לפני שאני אגיד מה שאני חושב, מישהו רוצה להגיד משהו? לא חייבים. אבל אשמח לשמוע. שלום פרופסור. שלום. בואו נשאל. אדם, יש לך מה להגיד על זה? על טרייסט? כן. זאת אומרת, על הכותרת, מה הזיקה של הכותרת לשיר. זה לא מבחן, אני רק שואל אם חשבתם על זה, אם לא, אז אני אגיד מה שאני חושב. אולי נקרא את השיר עוד פעם ואז נביע דעה? לא תכננתי, אז אנחנו עושים רגרסיה עד אינפיניטום, חוזרים אחורה, אבל בסדר. נכון, זאת עבר שבוע. סליחה? אני חושבת שמה שאמרתי אז, אם אני בכל זאת ככה קצת חוזר אליי, זה אולי שהנחמה היא בכך שמכל היסורים וכל הסבל, בסופו של דבר נולד שיר. בדיוק. זו הנחמה. אין כבר צורך לשמוע דעות אחרות. הרי בדיוק הגדרת את הקשר, מכיוון שכאשר טרייסט, אם אתם זוכרים, כתוב בדם ליבו, זאת אומרת, הוא בעצם שופך את הסבל שלו. הוא לא אומר מהו הסבל, זה אנחנו אולי נראה או במבוא או בשירים אחרים, אבל בסיומו של השיר, ואמרנו, how poems end, הרי בסיומו של השיר הוא אומר, כן, שלפחות שיש לו שיר, על ידי זה שהוא שפך את סבלו, וזוהי הנחמה. ואני אומר, היום נקרא עוד שיר, אבל קודם נלך עם אדם על הטקסט שלו, אבל כאשר נקרא עוד שיר, שוב ננסה לראות את הקשר בין הכותרת לשיר. נתחיל, כמו שאמרנו גם בפעם האחרונה, עם טייבלה ונורמיזה, שהתחלנו בפעם שעברה עם אדם לקרוא. אתה מוכן, אדם? כן. אנחנו היינו בעמוד הראשון. דיברנו על הילדים שלה שנפטרו מכל מיני מחלות, ואז נסגר לה הרחם. אז אנחנו פונצר, יזכיים נוסן, גבורן הפורוש. האם כולם רואים את המקום? סליחה, לא צריך להגיד כולם, האם הכל רואים את המקום? איזה עמוד זה, אדם? בעמוד 73. פסקה? פסקה, אז פסקה אחת ארוכה מאוד. באמצע הפסקה. אז זה מוקרן פה לפני כולם. כולם רואים איפה זה? פונצר, יזכיים נוסן, גבורן הפורוש?
כן. אז מרוב צער חיים נתן נהיה לפרוש. רוציך אופ גשייט... אדם, לא שמעתי לא את אנה, לא את יאיר ולא את שלמה. הם רואים את המקום? בסדר. כן, כן, זה בסדר גמור. אני בסדר גמור, אני רק בשקט. בבקשה. פוצה, מרוב צער חיים נתן נהיה פרוש. רוציך אופ גשייט פון וייב, aufgehört essen Fleisch und ist mehr nicht geschlafen mit dem Weib in Schlafrede, nur in Beis Hamikdash auf der Bank. ob gescheit נפרד? כן. אז הוא נפרד מאשתו, הפסיק לאכול בשר, ולא ישן עם אשתו יותר בחדר השינה, רק בבית המדרש על הספסל. כדרכו של פרוש, כן. טייבלה, הות גהד גיירשנט, גיירשנט, פונטת Mame Schnittgrom. Und sie ist dort gesessen, den ganzen Tag mit einem Eil rechts, Ascher links und ein Teitschchumasch von vorn. טייבלה ירשה מהוריה חנות לממכר מוצרי תפירה. שנית קרום. מי יכול להגיד מה זה שנית קרום? קרם שנית, רגע. זה קרם שנית. מה זה קרום שנית? לא קרם שנית, לא. קרום זה חנות. קרום זה חנות. שנית קרום, אם אני לא טועה, זה חנות של בדים, שמהם גוזרים או מוכרים במטרים כדי לתפור בגדים. כן. השנית זה כנראה קשור, אם אני לא טועה, לבדים שחותכים. שמוכרים לפי מידה. בדיוק, לפי מטר. לא לפי מידה, אלא לפי מטר. השנית זה איזה כמו שנית, something small to eat? לא, זה בא משניידן, שזה לחתוך. לחתוך. או שפותחים בד, כן. חתיכה, אולי... כן. כן. מתכוונת. שזה משהו חתוך, כן. כן. כמו סנדוויץ'? כמו מה? כמו סנדוויץ'? לא כמו סנדוויץ'. שנית קרום אמרנו, כנראה, כן? בדים שלפי מטר אתה מוכר אותם. כדי למכור 2 מטר, 3 מטר, אתה חותך אותם. אם אני לא טועה, אם למישהו יש מילון ורוצים לבדוק, אפשר לבדוק. אני בדקתי, זה לא כתוב מעבר אבל כתוב שניץ חוירה. שניץ חוירה, בדיוק. זה סחורה שמוכרים לפי מידה. לפי מטר. כן, כן. זה לא משהו סגור כמו שבא מה... בדיוק. טוב, אדם תמשיך. Und sie ist dort gesessen den ganzen Tag. והיא ישבה שם יום שלם. mit an Eil rechts, Ascher links und ein Teitschchumisch von vorn. לא, רגע. מתנאל, כתוב לינקס? כן. האל אני לא יכול להגיד מה זה. א' י' למד. יש מישהו יכול להסתכל במילון? אני הסתכלתי במילון, כתוב שאל זה מהמילה הגרמנית אל, שמן. לא. לא יודע אם זה מסתדר. לא, הכוונה היא לא לשמן. לדעתי, כן? יכול להיות שהכוונה היא למטר, אבל זאת כן, המילון באמת אומר שאחד הפירושים זה מידה. זהו, זה מידה
למדוד אורך, כן? בסדר. אשר, לא שיר, אלא אשר, זאת אומרת, מספריים, שהרי אם יש לה שנית קום, ויש לה בדים שהיא צריכה למכור לפי מטר, היא צריכה את האל כדי למדוד אורך, את המספריים כדי לחתוך, כדי למסור לקליינט לפי המטרים שהוא קונה, ומה עוד היה לפניה? טייץ חומש. טייץ חומש, זה, אם אני לא טועה, אני לא חושב שזה צי נאורנה. צי נאורנה. טייץ חומש, כן, זאת אומרת, זה יכול להיות צי נאורנה, זאת אומרת חומש שיש למעלה הטקסט המקורי בעברית, ולמטה התרגום ליידיש, עם אגדות וכולי. כמו שהסבתא שלי הייתה כל שבוע, פרשת השבוע קוראת מהטייץ חומש שלה. אבל תשימו לב שהאל, המידה של אורך משמאלה, מימינה, אשר משמאלה, ואיפה היה מוקם, איפה היה מיקומו של הטייץ חומש? בפרונט. שלמה, באיזה מילון ראית את האל? יש לי פשוט שני מסכים, ועל אחד מהם אני שם את המילון של דוקטור דומינסקי. של שושנה דומינסקי, כן. יפה. זה שיטת עבודה חכמה. עכשיו, את הטייץ חומש פונפורמט, יש כאן רמז שברגע שהיא לא עבדה, שלא היו קליינטים, היא קראה, שהרי פונפורמט מקדימה, כן? היא קראה בו. אני לא יודע אם דיברתי פעם על הסבתא שלי והטייץ חומש? לא זוכרים? בטח הזכרת. כן, הזכרתי. ואני לא זוכר מה הזכרתי, אבל אני חוזר ואומר, מכיוון שהסבתא שלי עד גיל מאוד מאוד מבוגר, שאפילו אני, כן, שעד גיל 19 גרתי, היא גרה איתנו, ועד שעליתי ארצה, הייתי בן 19, ראיתי אותה כל שבוע, קוראת בפרשת השבוע. מה שאמרתי או לא אמרתי לכם, שאני הבנתי מהסבתא שלי, ובגיל 19 כבר יכולתי להבין משהו על בני אדם, היה לה חוכמת חיים פי 10 יותר מכל אדם אחר. למה? בגלל שהיא קראה כל שבוע גם את התורה, גם את האגדות, גם את התרגום, גם את הפירושים ביידיש. ואפשר להגיד שסבתא שלי היה לה אולי דוקטורט בספרות יידיש בתחום של תרגומי התורה. כן? אז מתברר שטייבה לזאת, כן? אולי כמו הסבתא שלי, כן? הייתה אדם שחי לפחות בשני עולמות. בעולם של המציאות של חיי היום-יום, אבל מצד שני, כמו שפרנץ רוזנצוויג, הפילוסוף, אמר על ילדי מזרח אירופה שלמדו בחדר, כן? הוא אמר שהם בניגוד לילדי גרמניה, הם חיו בתוך מסכת של 3,000 שנה. אדם, נמשיך. Der Chaim ist gewesen Heucher, a Darer, mit schwarzen Augen und a spitzig Bärdl wie Klin. כן. אז חיים נתן הזה, היה אדם גבוה, רזה, עם עיניים שחורות
ושפיציק וזקן קטן ויקלין. מה זה שפיציק? רגע, מה זה שפיציק? מחודד. כן, עם זקן מחודד ויקלין. אם אני זוכר, קלין, אם אתם זוכרים כשהלכתם למחנות תנועות הנוער, בשביל לבנות אוהל צריך יתד. כן? קלין זה החצי מתרפז. זאת אומרת, חתיכת עץ מחודדת שתוקים באדמה. הלאה. כן, יתד. בטבע, eingeschlossener in sich. Mit der Schämpfung am Moruk. אפילו wenn alles ist gegangen כשורה. בטבעו הוא היה אדם שסגור בעצמו. עם שם של... מה זה מתעטבע? בטבע. בטבע. איך תתרגם? בטבע? מתעטבע. לא, כתוב בטבע. בית עין. כלומר, זו מילה מלושן קוידש. כן, איך תתרגם את זה? בטבעו הוא היה אדם שסגור בעצמו. אוקיי, הלאה. מתאשם פון המורק, אפילו ונאלציס גגנגן כשורה. כן, מתאשם פון איזה מילה? מרוק, מורק. לא, זה אני לא יודע מה זה. אז המילון אמר, לא, זה לא מורק. כי קראת מורק, אז לא הבנתי. מתאשם פון המרוק. זה לא מילה עברית. השם פון המרוק. עכשיו. זה פולנית. נכון. ומה זה אנה בפולנית? מרוק. I would say in English, somebody who is not speaking enough, who is sitting, for example, in the table with the company, and he is not answering, he's not doing nothing, just he's mruk. Okay. Everybody is laughing, nobody is laughing. אוקיי, זוהי מילה, ברגע שהבנתי שהמילה זה ברוק, שמעתי שמשתמשים בה, אבל אני חייב להגיד שבסביבה שלי עד גיל 19, כשהייתי במשפחה דוברת יידיש, אף פעם לא שמעתי את המילה. אנה אומרת שזוהי מילה פולנית. היא קיימת גם בספרות יידיש. אני לא זוכר איפה קראתי אותה, אבל אנחנו רואים... סליחה, פרופסור, אבל בבית שלי זה היה הרבה דברים יידיש. I was thinking it's the Polish. After the Polish people told me, no, it's not Polish, maybe the Jewish. So maybe I'm mistaken, maybe it's 100% the Jewish. כן, אז שלמה, אתה עם שני המסכים. האם במילון של הגברת דומינסקי יש מילה כזאת? כן, בוודאי, וכמות הפירושים היא פנומנלית. זה גם להתלונן, וגם לרטון, וגם להשמיע קולות. בעיקר זה להתלונן ולרטון. לרטון. זאת אומרת, אדם רוטן. זאת אומרת, אסוציאלי. כן? מה עוד היא כותבת שם? כן, זה אסוציאלי, זה very nice word. בעברית היית קורא לו קוטר. בדיוק, בדיוק. אוקיי. אתם יודעים, כן? טוב, אדם, תמשיך. רק להתייחס כל המטאפורה ששלמה השתמש בה. אגב, במילון שלי כתוב שזה קילג'וי, אדם שהורס את הקיר. אמרוק... אתה אמרת מילה באנגלית עכשיו? קילג'וי זה מה שהיה כתוב במילון שלי לגבי מה זה מרוק. באיזה שפה זה?
קילג'וי זה באנגלית, זה אומר אדם שהורג את השמחה. משבית צמחות. משבית צמחות. כן. אוקיי, יפה. כן. לא מרוצה משום דבר. כן. כן. אפילו כשהכל היה כשורה, אפילו ונאצי וגנגן כשורה. Teivele is given a kleine, a hele, mit bloie Augen und a keilich Ponim. קייליך. קייליך. טייבלה הייתה קטנה, בהירה, עם עיניים כחולות ופנים עגלגלות. כן. עכשיו, יש מילה שאני לא ברור לי מהי, ויל גוט הוציא גשטרופט. ויל כתוב עם 3 ו"ים. וויל, זה לא... כן. אז איך תקרא עוד פעם? וויל גוט הוציא גשטרופט. מה זה אומר וויל? רק רגע. כתוב וי ווילגוט? כן. כאילו ווילגוט? וי ווילגוט הוציא גשטרופט. כן. אז כאילו הרחמן אלוהים, צורה של לכנות את אלוהים כנראה ווילגוט, בצורה קיומית, כאילו אלוהים העניש אותה. למה הוא העניש אותה? תמשיך. Pflegt sich noch als beweisen auf ihre Lippen, a Schmeichel und in die Backen haben sich weggestellt. הפסקנו לשמוע אותך. ונדיבקנו haben sich weggestellt? כן גריבלך. אוקיי. וכאילו אלוהים העניש אותה, נהגה היא להראות על שפתיה חיוך, ובלחייה הווקשטלט, אני אגיד ישבו, או תמיד היו, או... כן, בסדר. עמדו, אני אומר עמדו, כן. עמדו, כן. גומות חן. כן. Sie hat mehr nicht gehabt, verwemmen zu kochen. Von deswegen hat sie jeden Tag angezündeten Feuer in Oven oder unter dem Dreifuß, aufgesotten für sich ein Gritz, ein Jäuchel oder ein Borscht. ein Jäuchel. Jäuchel. איך כתוב יייכל? יוד? יוד פסח א', יוד כף ל'. יייכל. כן. תראו. לא היה לה יותר בשביל מי לבשל. למה? בגלל שהוא נהיה פרוש. אוקיי. עזב את הבית. כן. ולמרות זאת, כל יום היא הדליקה אש בתנור, אונגצונן פייר אין אויבן. כן. או מתחת לטרייפוד, איך אומרים דרייפוס? חצובה. כן. חצובה. מתחת לחצובה. אופגזוטן. תרגום, אופגזוטן. מי יכול לעזור? מה המילה שבאה אחרי אופגזוטן, אדם? aufgesotten für sich a Gritz. אוקיי. מה זה גריץ? עוד מעט נגיע לאופגזוטן. אני חושב שזה מעין מאכל כזה של שומן מטוגן או משהו כזה. גריץ, המילה גריץ. האם אני טועה אם אני אומר, אני אף פעם לא נכנסתי למטבח של אמא שלי וסבתא שלי, אבל אם אני לא טועה, גריץ זה באמת תבשיל של מה שאומרים ביידיש גרויטן, של משהו כמו קוסמת או מה. יש במילון, שלמה, גריץ? אני רק הסתכלתי באויפגזוטן, ואויפגזוטן זה רותח.
אז עכשיו אני אסתכל בגריץ. רק רגע, אז אם הזכרת את אויף גזוטן, הרי זה בא מהפועל זידן, או אויף זידן. זידן זה כאשר המים רותחים. אויף גזוטן הרתיחה. תבשיל, שבו היה הגריץ. גריץ זה שיפון ודייסה. כן, דייסה של... איך נראה שיפון? מי יכול לספר לי? לא, שיפון זה סוג של חיטה. סוג של דגן. סוג של דגן. כן. סוג של דגן, אוקיי. הלאה. זה דייסת שיפון רותחת. בדיוק. לא, אויף גזוטן, היא הרתיחה דייסה כזאת. הפועל הוא אויף זידן. בעבר אויף גזוטן, הרתיחה. אוקיי. הגריץ, היייכל או דר הבורשט. אוקיי, אז היו 3 מאכלים שהיא הייתה מכינה לעצמה. הגריץ, שזה מין דייסה, ובמילה אויף גזוטן יש לנו הוראה קולינרית, שברגע שהדייסה מתחילה, המים מתחילים לרתוח, אתה מוריד את זה מהאש, שלא יישרף לך. מה הדבר השני? היייכל. מה זה? מרק עוף. כן, מרק כלשהו. תלוי מה אתה שם בפנים. והדבר השלישי? אדם? אדר. בורשט. או הבורשט. יייכל זה הקטנה של יויך. יויך זה מה שקוראים מרק צח. ממשיכים. גשטריקט אזוק, הלייבל, oder גור, אויס גנייט אף קנווה. רק רגע, לא לייבל אלא לייבל. זה עוד גשטריקט אזוק, הלייבל, oder אויס גנייט אף קנווה. תרגום. כן, אדם? לא, אני רגע... גשטריקט. אני לא הבנתי פה, אני תיארתי לעצמי שזה אומר שהיא תפרה גם שק, או סוג אחר של שק. טוב, רק רגע. כתוב, זה עוד גשטריקט? זירות אויך גשטריקט, כן. כן. כתוב אויף גשטריקט? לא, גשטריקט. גשטריקט. שטריקן זה כשאתה, איך אומרים בעברית? לסרוג. לסרוג, כן, בדיוק. היא סרגה אזוק. גרב. גרב. מה עוד? הלייבל. לייבל. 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 מה זה הלייבל ביידיש? זה כתוב לי במילון שזה ז'קט קצר של גברים. לא, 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 לא. לייבל... זה גופייה. טוב, מכיוון שאני לבשתי... איך? גופייה, אני חושב. לייבלה. נכון. לייב זה גוף, נכון? לייב זה האור שמכסה אותנו. אני כילד לבשתי לייבל, שזה גופייה. כן? אלא שבמזרח אירופה, זה לא גופיות כמו פה במזרח התיכון, אלא היו עושים את זה מחומר יותר חם. והדבר השלישי, אדם אנחנו קצת מאבדים אותה, אויס גנית קנווה. קנווה. כן. קנווה. פשטן. לא, עד כמה שאני מבין בדברים כאלה. קנווה, איך זה באנגלית, אדם, כשאומרים קנבס, יש מילה כזאת? קנבס זה קנבס, כן, זו אותה מילה. רגע, אדם, תגיד מה זה? קנבס זה הקן שעליו מציירים.
לא שומע. אני לא מבין. יש לי בעיה במיקרופון, כדאי שאני אדע מזה. יש איזה בעיה, כן. טוב, עד כמה שאני מבין, מה שטייבלה עשתה, אויסניין, קודם כל הפועל אויסניין. כשמדובר בקנבס. בילדותנו, אלה היו גם, אתם שומעים, כן? כן. בילדותנו, אלה גם היו עבודות בבית ספר, היינו מקבלים איזה מטריצה, נכון. איזה בד, שעליו היה מצויר פרח או משהו אחר, והיינו לפי הקווים צריכים להכניס ולהוציא, להכניס ולהוציא חוט, וזה נקרא אויס ניין. ניין זה לתפור. אויס ניין, לתפור עד גמירה של אותן צורות על הבד. זאת אומרת, היא עסקה בעבודות, איך נקרא לזה, אסתטיות, עבודות בית, כן, של קישוט, והקנווה, אם אני לא טועה, זה אותו שטנץ שאותו היית צריך לתפור על פי קווי מיתר של ציור. אז זה פשוט בד עבה, שנוח לעבוד איתו, הקנבס זה פשטן. כן, אבל כאן מדובר לא בחומר, אולי זה גם פשטן, אבל כאן מדובר פה מין תוכנית גרפית, איפה להכניס את החוט, כדי שיצא בסוף איזושהי צורה, כן, עם החוט, עם צבעים וכו'. אוקיי. נקרא שיש דוגמה. Nicht gewähren ihr Gewohnheit zu griebeln sich und zu bittern ohne Grenz. Und zu bittern, אוקיי. תרגום. לא הייתה זו דרכה. כן. ההרגל שלה. דרכה זה תרגום בסדר, אבל גוויינהייט, קודם המילה המילולית, כן? היא לא הייתה רגילה, או ככה, כן? לא הייתה נוהגת, מה? גריבלן זה, כלומר, לא לבכות, אבל להתבכיין. לא. זיך גריבלן, מה אתה אומר, אדם? זה סוג של... זה טרמינוס טכניקוס, יש לו משמעות שאי אפשר לטעות בה, משמעות קבועה, מישהו יכול להגיד, איך? לא להתאבל. לא. יאיר? לא, אינני יודע. אנה? זה לא פה להגיד. לא יודע, אני... יהיה לך קשה. אדם, תגיד לי, איפה אנחנו פה? אני קצת... זה לחטט. ארשטר ונסוויטר... עוד מעט, שלמה, אני אענה למה שאתה אומר. אוקיי, אני פה, כן, כאן. אוקיי. שלמה אמר לחטט. אני מתוצאת את המילון, לא שאני ידעתי. בסדר, אני יודע שיש לך שני מסכים, אבל התרגום שמצאת, הוא הולך בכיוון, אבל הוא התרחק מהמשמעות הבסיסית. מה זה הגרוב ביידיש? מה זה הגרוב? בור. קבר, לא? מה זה הגריבל? בור קטן. זיך גריבלן זה מה ש... רגע. לחפור. בדיוק. זיך גריבלן זה מה שהצברים אומרים היום, מה אתה חופר. אבל לא במובן של הצברים. זיך גריבלן, הכוונה היה להתעמק כדי להבין איזושהי סוגיה. עכשיו, למה להתעמק? מכיוון שהבור, או הבור הקטן, כן, זה להעמיק חקר. אז לא היה הרגלה להעמיק חקר, כן, הלאה? und zu bittern ohne Grenz.
הוא להתמרמר או להיות מרירה בלי גבול. יפה, הלאה. מה זה יש גרנץ? לנו דרך אגב, עוד מעט, דרך אגב, יש לנו כאן פורטרט פסיכולוגי של טייבלה. שלמה, אמרת משהו? כן, אני לא קלטתי מה זה גרנץ. גרנץ זה גבול. גרנץ זה גבול. אוקיי. זוהי מילה חד משמעית. אוקיי. In einem Tag hat Chaim Nossen reingelegt in einen Sack, dem Talis und Tfilin, ein bisschen Wäsch, ein Labenbräut und ist weg von Haus. תרגום. יום אחד, חיים נתן הניח בשק את הטלית ואת התפילין שלו, הביסל וש. מה זה רש? כביסה. כבשים, כן. בגדים לכביסה. רק רגע. נכון שוש זה כביסה, אבל כאן יש איזו הסתה קלה. למה הכוונה? מה הוא לקח כביסה? בגדים נקיים. לקח בגדים נקיים. איזה דבר? אני חושב שזה כאילו משהו קל, גופיות ותחתונים, משהו כזה. נכון, ומה בלה אמרה קודם? בגדים נקיים. כן, גם בגדים נקיים וגם מה שיאיר אומר, בגדים תחתוניים, גופיה וכו'. הלאה, אדם? הלבנברויט. תרגום? פת לחם? איך? פת לחם? לא. כיכר לחם? כיכר לחם. לבן זה כיכר לחם, כן. הוא נזבק פון הויז, ועזב את הבית. כן. Die Schreinen haben ihn gefragt, wo geht. Und hat geantwortet, wo die Augen wollen mich tragen. כן. שכניו שאלו אותו, לאן הוא הולך? והוא ענה להם, לאן שעיניי ייסעו אותי, כן. ייסעוני, כן. Gekommen und sagen, Teibeln die Besuche, als der Mann ist von ihr weg, aber es ist schon gewesen zu spät, ihm noch zu jagen. ist gehört rüber dem Teich mit dem Prom. באו לומר לה, להודיע לטייבל את הבשורה שבעלה עזב, אבל היה כבר מאוחר מדי לעקוב אחריו. לא, איבדנו אותך, אבל... Aber es ist schon gewesen zu spät, ihm noch zu jagen. היה מאוחר מדי לעקוב אחריו, או לצוד אותו. רגע, נוח צו יוגן, תרגום? לצוד אותו, לעקוב אחריו. ירדוף אחריו. לא לעקוב, לא לצוד, אלא לרוץ אחריו. כן? יוגן זה כמעט לרדוף, כן? לרדוף אחריו. אוקיי? ist gehört rüber dem Teich mit der Prom. ist gehört rüber dem Teich. כן, ist gehört זה צורה שאני לא כל כך מכיר. הייתי אומר הוד gehört rüber, אבל בסדר, ist gehört rüber dem Teich, הוא חצה את הנהר, ומה עוד? עם הפרום, עם הפרי, עם המעבורת. פרום זה מעבורת באמת? כן. אוקיי. מאוד sich später der Wust, אז hat gedungen הפור kein לובלין. כן. אחרי זה הכירו בכך? לא שמענו את המילים האלה כשקראת. עוד פעם? מאוד sich später der Wust. מאוד sich später der Wust. מאוד sich später der Wust, מי יכול לתקן קצת את האדם?
מאוחר יותר בא לידיעתם, משהו כזה. כן. נודע מאוחר יותר, זיך דר ויסן, כן? זה להיוודע. אז נודע מאוחר יותר, כן, אדם? אז הוט גדונגן אפור כן לובלין. לא פור, אלא אפור. אפור. כן. אז מה נודע? שהוא, כן? שהוא לקח כרכרה, רגע, מה זה גדונגן? לזכור. נכון. דינגן, הפועל דינגן, זה לזכור, לזכירות, שהוא שכר אפור. פור? נסיעה. לא שמעתי? נסיעה. לא, שום סירה. לא, נסיעה. נסיעה, לנסוע. לא. זה לא אפור. עוד גדונגן אפור. הוא שכר מרכבה. כן. מה עוד? כן, לובלין, אל לובלין. כן, שנוסעת ללובלין. הלאה. טייטלה, הות ארויס גשיקט השליח עם זוכן, אובר נישדר מן ונישדר שליח, הובן זיך אומגקרט. טייטלה, ist zu 33 Jahren geblieben an Aguna. אוקיי. טייבלה שילחה שליח לחפש אותו. כן. עובר. אבל לא בעלה ולא השליח הסתובבו חזרה או חזרו. לא חזרו, כן. טייבלה בגיל 33 נותרה עגונה. כן. אוקיי. השעה 6:52. כן. הלאה. פה יש לנו, הייתי רק אומר שעד כאן יש לנו האקספוזיציה של הבעיה. הלאה. הקונפליקט. noch a Zeit suchen hot Teibele benommen, noch a Zeit suchen hot Teibele benommen, אז היא hot mehr nicht auf was zu hoffen. תרגום. לאחר זמן של חיפושים, טייבלה הבינה בנומן? בנמן. המילה בנמן, הבינה זה בסדר, זה בכיוון, אבל אני מבקש, תנסה לנתח את המילה בנמן. נמן זה לקחת. אולי אפשר הפנימה. כן, נמן זה לקחת. לא, הפנימה. בא, הפרפיקס בא, אמרנו שהוא אומר שהפעולה חלה על כל היחידה. אני הייתי אומר, טייבלה תפסה. הפנימה זה גם בסדר, כן? הבינה זה גם בסדר. אבל יותר מילולית, זהות בנומן, היא לקחה לתשומת ליבה, היא תפסה. מה היא תפסה, אדם? אין לה למה לקוות. לא שומעים? אין לה יותר למה לקוות. כן. zugenommen, sei die Kinder, sei dem Mann. אלוהים לקח ממנה גם את הילדים וגם את בעלה. הילדים פה נכנסים פתאום. לא דובר עליהם. דובר, הם הילדים שמתו. שהיו חולים, נכון, היו חולים. עם השם. נכון. ממשיכים. Sie hat mehr keinmal nicht getot חסנה haben. היה לה יותר אסור גם להתחתן. כן, אף פעם, keinmal. למה? כי היא עגונה. כי היא עגונה. הלאה. Von jetzt an hat Teibele gemusst leben allein. מעתה והלאה
טייבלה הייתה מוכרחה לחיות לבדה. זירות גהת עיר הויז, עיר קרום, עיר וירטשפט, היה לה את ביתה, את החנות ואת עיסוקה? לא, וירטשפט זה הכלכלה שלה, כן? המשק שלה, כלכלה שלה. הלאה. Haben Sie grälich bedeuert, weil Teibele ist gewähne Stille, a gut Harzige, an ehrliche in Handel. אנשי העיר, לשתות לייט. לשתות לייט אנשי העיר, כן. Haben Sie grälich bedeuert? גריילך. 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 כן. דוירין זה הובן זי בדוירט. איך היית מתרגם הובן זי בדוירט? המתינו לה? בילו אצלה זמן בחנות? בדוירן ביידיש? להצטער. להצטער. צום בדוירן, כן. נכון. הובן זי גריילך בדוירט. הגריילך פה זה מעצים את הצער. זאת אומרת, הם הצטערו מאוד מאוד. כן? בגלל שטייבלה הייתה אישה שקטה. בעלת לב טוב. כשאתה מתחיל לקרוא משפט, 2-3 מילים ראשונות לא שומעים. אז לא יודע למה. כן, הלאה. אז אמרנו, דשתות לה את הובן זי גריילך בדוירט, והטייבלה איז גוון השטילה, כיוון שטייבלה הייתה שקטה. נכון. אגות הרציקה, בעלת לב טוב. כן. אנערלכה אין הנדל. אשת אמת במסחר, כלומר, לא רומאית. ישרה במסחר, כן. אלה הובן גטיינת דוס אייגנה. פרוווס קומטי רזה שטרוף. כולם טענו את אותו הדבר. נכון. מדוע בא עליה עונש? מדוע מגיע לה, הסכומתי, מדוע מגיע לה עונש כזה? אוברגוץ וגן זנן פרהוילן. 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 הוילן. גוץ וגן זיינן פרהוילן. תרגום. דרכי האל נסתרות. כן, פרהוילן נסתרות באופן מילולי, פרהוילן לוטים בערפל, כן. בטייבלה, הוט גהת אתלכה וייבלך אינר אלתר, ווסי הוט זיך mit זה גחברת, נוח פו די מיידלשה צייטן. לטייבלה היו הרבה מאוד, היו כמה נשים חברות. כתוב אתלכה זה כמה. כן. לא הרבה, אתלכה כמה, כן. כמה נשים באינר אלתר, בגילה. כן. וזיהות זיך מזה גחוברת, שהיא התחברה איתם, נוח פוני מיידל שצייטן, מאז הנערות. כן. סליחה, מה זה די טייבלה? מה עושה פה הדי? למה יש הידיעה? זה יפה, לא, די, כן, אתה צודק, זו שאלה מעניינת, אבל אדם יוכל להסביר לנו בתרבות הגרמנית, כן, כאשר, אני לא מכיר את התרבות הגרמנית, אבל כשמדברים, אפילו אמא מדברת על הבת, היא אומרת, די רוני. נכון, אדם? כן. יש עוד דרך להבין את זה, זה די טייבלה. לטייבלה הזו, אני חושב על מה שאת אומרת. מה כתוב אחרי טייבלה? די טייבלה?
הוד גהת, עת לך וייבלך. נכון, בלה צודקת, אפשר אני לא לתת הטייבלה הזאת. עם כן. זאת, כלומר, אני מביע שיטה אחרת, כתוב במקום אחר, בהתחלה... אדם לא שומעים אותך. נעלם לנו. וואי, זה נורא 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 מתסכל, אני מבין את התלמידים שלי. כן. גם בעלה מוכר יותר מוקדם בתור דר חיים נוסף. כלומר, אני חושב שזה מגיע מהתרבות הגרמנית. כן, מכיוון שפה כתוב דרך, מה ש... תראו, השימוש בה"א ידיעה, כמו ששלמה אומר, התפקיד שלו כאן, בטקסט הזה, זה להרחיק את העדות ולהפוך את טייבלה למרוחקת יותר מהקורא ומהמספר. כך נדמה לי. יש הרגשה. רק רגע, אצל בשביס, אני לא מומחה גדול לבשביס. אצל בשביס זה כנראה מכוון. בספרות יידיש באמת אני לא מכיר הרבה שימושים כאלה עם ה' הידיעה. ולכן אמרתי מהתרבות הגרמנית. עכשיו, השאלה היא, אם אני צודק, כן, ובמקרה הזה שמענו את האינטרפרטציה של בלה, אבל נדמה לי בלה, אם תסכימי איתנו שזה נופל, האינטרפרטציה שלך, ברגע שכתוב דר נוסן. כן? זאת אומרת, זה יותר לכיוון הזה, של עושים מהאדם, מטייבלה ומנוסן אובייקט של תיאור, ולא איזה דמות שצריך להזדהות איתה. ככה נדמה לי. האם מישהו רוצה להגיד על זה משהו? לי יהיה משהו להגיד על הקשר בין בשביס לגרמנית, אבל אני נעשה את זה נראה לי אחרי קריאה. תגיד. בחיפושים שלי אחר הטקסט, אז גיליתי שבשביס... לא שומעים אותך, אדם. בחיפושים שלי אחרי הטקסט הזה, כן. גיליתי שבשביס עשה עבודת תרגום של יצירות שהיום הן קנוניות, אבל בזמנו הן היו בנות זמנו, מגרמנית ליידיש. למשל? דר צויברברג, הר הקסמים. הר הקסמים של תומאס מן. ובמערב אין קול חדש. יפה. ובשביס תרגם את זה בשנות ה-30. כעיתונאי שצריך להתפרנס? אני חושב שכן, אני לא מצאתי את הסיבות, אבל מצאתי את הספרים, את התרגומים. כנראה כעיתונאי שצריך להתפרנס. עכשיו תראה אדם, כשאתה מתחיל לקרוא משפט לא שומעים, אחר כך כן שומעים. יכול להיות שאתה מזיז את הראש, וזו הסיבה שלה. זה משהו? מה? עכשיו שומעים אותי? מאוד, שומעים טוב מאוד. כן, אוקיי. שמתי אוזניות. ממשיכים. כלומר, החברות שלה מתזה גחברת נוח פונדימיידל שצייטן, כן. בנות שהתחברה איתן בשנות נערותה. זאת אומרת לפני שחתנה, כן. כן. בייטוג is jede Balleboste vernommen mit ihrer Tepp, aber in Ovent pflegen amol Teibeles Chovertes kommen zu ihr verbringen. חברטס, לא חוברטס. חברטס. לא נולדת באוקראינה כדי להגיד חוברטס. זה ברבא שלי, אבל כן. חברטס. יכול להיות, אוקיי.
ביום כל בעלת בית פרנומן מתעירטפ. פרנמן, כן? עסוקה עם הסירים שלה. פרנומן. לא, זה בסדר, בלה, אבל תיתנו לאדם כמה שניות כדי שהוא יתעשת, ואם לא, אז תגידו. כן, אז כל עקרת בית הייתה עסוקה, פרנומן, מתעירטפ. מה אתה אומר? איך? כלומר, עם סיריה, כל בעלת בית הייתה עסוקה בשלה. זאת אומרת, עם סיריה במטבח. אוקיי. Aber in Ovent pflegen amol Teibeles Chavertes kommen zu ihr verbringen. כן. אבל בערב נהגו פלגן המול. נהגו לעתים. לפעמים, כן. חברתיה של טייבלה לבוא אליה, לבקר, פרברנגן. פרברנגן זה לא לבקר, מי יכול לעזור? לבדר אולי. איך? להעסיק אותה, לבדר אותה. לבלות. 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 אוקיי. הלאה. In Sommer sehnen alle gesessen in Dreußen auf der Bank, man hat geschmust und sich erzählt meistens. כן. בקיץ ישבו כולם בחוץ, על הספסל, ודיברו, וסיפרו אחד לשני, או אחת לשנייה, סיפורים. יפה. Einmal in der Sommerovent, ohne Levone, wenn in Stott ist gewesen finster wie in Mitzrayim, ist Taibele gesessen mit ihre, אני חייב להגיד, רגע, אנחנו עומדים להגיע לנקודה מאוד חשובה פה. כן. mit ihre Gesellines und Taibele hat sie erzählt am Meise von der Meise Bichl, was sie hat gekauft bei der Packenträger. אוקיי, כתוב גזלינס? גזלינס, גזלינס. גזלינס. אוקיי, בוא תתרגם, וכשנגיע למילה הזאת, ננסה לשער מה זה. כן. פעם אחת, בערב קיצי, ללא לבנה, כשהיה חשוך בעיר, כמו במצרים, כלומר חושך מצרים, כן. טייבלה ישבה עם... עירה גזלינס. יש לך מושג... גזלשפט זה חברה. גזלשפט זה חברה. וזה מעניין, למה גזלשפט זה חברה. אבל נעזוב את זה רגע, כי עוד אני לא יודע עדיין את המילה הזאת, אני לא מכיר, אני רק יכול לנחש. מישהו יכול לעזור ממילון? גזלי? גזל, כתוב journeyman, פל, חבר, כמו חבר'ה כזה. כן. מה זה המילה זל ביידיש? גם מגרמנית. נשמה. השריס דוחף אותנו לגרמנית. מה זה זל? נשמה. נכון, זל או זלה. עכשיו, התוספת של גה, כשהיא לא מתפקדת כפרטיציפ של זמן עבר, כי פה מדברים על שם עצם, זה אוסף של. אוסף של חברות בנשמה, של דומות לה, כנראה. גזליס, פירס, היינו אומרים אולי באנגלית. אני מקווה שהניחוש שלי נכון. הלאה. ונטייבלה הוד זה ידרצל את המייסה פון המייסה ביכל, וטייבלה סיפרה להם סיפור מספר מעשיות, ווס היא הוד גקויפט ביפקנטרגר. אוקיי. שהיא קנתה מסוחר, מרוכל. מרוכל. עכשיו, המייסה ביכל, אתה יכול קצת להסביר בתולדות ספרות יידיש, למה הכוונה?
כן. בעצם אנחנו מסתכלים על ספרות יידיש, אנחנו חושבים שמה שאנחנו קוראים זה התחלה של ספרות היידיש, אבל בעצם מייסה בוך זה תופעה שקיימת מאז המאה ה-17 לדעתי, כשיידיש הייתה עוד מדוברת בגרמניה, של סיפורי עם שנאספו וסופרו מחדש וסחרו בהם. וכמו הדקאמרון, הם כתוב שם בפתיח שהם בשביל נשים ובשביל אנשים פשוטים. במייסה בכלל, לא בדקאמרון, כן? אוקיי. עכשיו, להשכלתך, אדם, אם אתה עוד לא מכיר, דוקטור שרה צפתמן, אומר לך משהו השם? כן. היא הייתה מרצה אצלנו בחוג ליידיש באוניברסיטה העברית, והדוקטורט שלה, או עבודת הגמר, אני כבר לא זוכר, היה על המייסה בכלל, מהמאה ה-17. ראית את עבודתה? אני חושב שכן, היה קורס בשנה הראשונה שלי בתואר עם דוקטור קלאודיה רוזנצוויג. נכון. על התופעה הזאת. ואני חושב שהיא נתנה לנו להתעסק גם בצפתמן. אוקיי. ויש נדמה לי, אם אני זוכר, בכתב העת חוליות, שיצא באוניברסיטת חיפה, במשך כ-13 שנה, בעריכתו של דוקטור שלום לוריה. נדמה לי ששם פורסמה עבודה של מרצה בבר אילן, מה שמו? אני כרגע פרח מזיכרוני, או כמו שאומר הגשש, זכר מפרחוני, שמו, הוא בחוליות כתב גם על המייסה בכלל. ומה שאדם אמר, והוא התחיל להגיד שחושבים שהכל התחיל בספרות יידיש, אבל כמו שאדם אמר, הרי התרבות היהודית היא דו-לשונית לפחות, והדברים באים מיותר רחוק. השעה 7:12. אני הייתי רוצה לעצור כאן, אנחנו ברשותו של אדם נמשיך לקרוא בפגישה הבאה, אבל הייתי רוצה שנעבור לקרוא עוד שיר של פיינר, במסגרת העיונים שלנו בספר שיריו. יש לך, אדם, עוד אחד מהשירים ששלחנו לך? כן, יש פה את אומת, את וי ואת ה. טוב, ניקח אומת. נעלה את זה לכולם. כולם רואים? כן. אוקיי. כן, כן, כן. אז יאיר, אולי תתחיל. Jahrzeit-Licht in Bet HaMidrash, was zankt auf dem Brenn von Amud. Zappelt mein Leben und geht aus damit, wo Jahrzeit-Licht in Bet HaMidrash. תמשיך לקרוא עד הסוף. Und sprech sich über Gassen träumerisch is oiv meraked vor meine Augen der Omet, wo Jahrzeit-Licht in Bet HaMidrash, was zongt auf a Brenn von Amud. זהו? כן. זהו. זה השיר. טוב, תתחיל שורה ראשונה עוד פעם ותתרגם. wo Jahrzeit-Licht in Bet HaMidrash, כמו נר התמיד בבית המדרש,
נר היורצייט, זאת אומרת, כן. היורצייט in בית המדרש, was zankt auf den Brenn von Amud, לא כתוב ברן, אלא ברט, אם אני לא טועה. ברג. ברג von Amud. ברק פונן עומד. von Omen. כן. was zankt, שצמוד או... לא. מישהו יכול לעזור? גובע. איך? גובע. גובע, יפה. אז אותו יורצייטליכט רגע, שוב, זה המילון, זה לא אני. שלמה, אנחנו יודעים, אבל אתה עזרה גדולה ברגע שצריך לחפש את התרגום אם לא יודעים. אז כמו נר יורצייט, כן? שגובע... גובע? כן. אויפן ברן פון עמוד. מעל הברג. לא מעל. אויפן מעל הברג, אני לא יודע מה זה ברג. מי יכול לדעת מה זה ברג? ברג ים. כן, מה זה ברג? front line. גדה. בשולי, כן, בשפה או בשולי איזה עמוד, על איזה עמוד מדובר פה? של בית הכנסת. עמוד התפילה. עמוד התפילה, כן. המקום איפה שהחזן עומד. אוקיי. רגע. שלמה, תמשיך. צפלט מיין לבן und לא כתוב צפלט, צפלט. צפלט מיין לבן und geht euch tomid, wo Jahrzeit liegt in Beis Midrash. לא וו, אלא וי. כן, שורה שלישית. ווא. ויה. צפלט מיין לבן. מה זה צפלט? תכף נראה, שנייה. רגע, לפני שאתה אומר על פי המילון, אולי יש מישהו... ספלט. כן. I found as the to pay, no? לא. לא. צפלן. וגם כן גביעה, זאת אומרת... לא גביעה. צפלן, כאשר... אני לא יודע כמה מכם ראיתם פעם סוס בחיים, כן? כולנו עירונים כמעט, חוץ מבלה. עכשיו, צפלן... אני נולדתי בכפר הס. ויאיר, כן. אני טיפלתי הרבה סוסים. אז יאיר, כשאתה עומד מול סוס, כן. ואתה רואה איך שהאור שלו זז. זה הצפלן. זה מין רעד. איך? מין רעד. מה את אומרת? רטט? איך? איך את אומרת? רטט, רוטט. בדיוק. רטט. אז אומר פיינר, שכמו נר יזכור, שעומד בשולי עמוד התפילה, צפלט, שלמה, צפלט, רוטטים חיי, ונגייט אויסטומיד, והם כאילו נגמרים או קלים. נכון, קלים, כן. והוא יורצייט ליכט אין בייס המדרש, כמו אור... לא והוא, יכול להיות שזה, רגע, זה שגיאת הדפסה, צריך להיות וי היורצייט ליכט אין בייס המדרש. כמו נר זיכרון בבית המדרש. כן. זה לא כמו נר זיכרון, אלא כמו שלהבת נר הזיכרון, יורצייט ליכט
in Beis לא, Midrash. הליכט פה זה נר. ליכט זה גם אור, אבל פה זה נר. בדיוק מה שאמרת בהתחלה. כן? בלה, השורה הבאה. Und sprei sich übergassen träumerisch. רגע, איך קראת? שפרייז. שפרייז, לא שפרייז, אוקיי. כן. שפרei sich übergassen träumerisch. תרגום. שפרייז, אני לא בטוחה, אבל אולי נודד? לא, זה בכיוון, אבל שפרייזן ביידיש. To step. זה, איך? To step. נכון. זה ללכת, אבל אני מוסיף, ללכת בצעדים רחבים. כן? אני לא יודע איך אפשר להגיד את זה במילה אחת בעברית. ושפרייזיך, וצועד אני, כן? כן. וצועד אני, כן, בלה? איברגסן, טרוימריש, אני צועד בצעדים רחבים ברחובות, על רחובות, כן. חולמני או אחוז חלום. נכון, שורה הבאה. Is meraked für meine Augen der Umet. מרקד מול העיניים שלי, der Umet, מה זה אומט? סליחה, אומט זה שם השיר? כן. בדידות, לא? איך? אומט זה לא בדידות? לא. אומט זה גם לא צער, אלא הנצח? עצבות. אומט זה עצבות. אריז אומטיק הוא עצוב. כן? עכשיו. המילון שלי אומר, בסדר, זה מילה נרדפת, אבל זה סוג אחר של עצב, הוא אומר תוגה. בסדר, תוגה או עצבות. עכשיו, כשבלה קראה את השורה שלה הראשונה שהיא קראה, ושפרייזיך, נכון? מתחיל במילה און? כן. כן, כן. בתרגום המילולי, זה וצועד אני ברחובות אפוף בחלומות. אבל כאן, בהקשר כאן, נכון שהמילה און זה אבל כאן הכוונה היא כאשר, או וכאשר אני צועד כך וכך. איך השורה השנייה שקראת? תקראי אותה עוד פעם. Is meraked für meine Augen der Umet. זהו, וכאשר אני צועד ברחובות אפוף חלומות, מרקד מול עיניים, מרקדת התוגה, או העצבות. אוקיי. תמשיכי עוד שורה. Vierjahrzeit in Beis Midrash, was zankt a Verbreg von Amud, von Omed. כן, תרגום. כמו, חזרה על השורות. כן, כן, אני יודע שזה חזרה, כן? כן, כן. כמו נר נשמה, נר זיכרון בבית המדרש, אשר גוסס על שפת העמוד. אוקיי. זאת אומרת, הכותרת של השיר, אומט, תוגה או עצבות, הוא משווה אותה בשיר הזה עם היורצייטליכט, שבאיזשהו מקום הוא עשוי לקסוס ולהיגמר. גובע, כן. לגבוע. ואני אומר, קודם ניתן לכם להגיד,
מה אתם אומרים על השיר הזה, שהוא קצר, אבל יש בו מטאפורה שמשווה את הצער לנר יזכור. אדם, אתה אומר משהו? איך משווים את הצער לנר יזכור? כן. מתי נכתב השיר הזה? כל השירים האלה פורסמו בדפוס ב-1931. יש להניח שהשירים האלה נכתבו בסוף שנות ה-20 או 1930. אני חושב שזה מסמן של צער, הרי כלומר נר היורצייט הוא מסמל זיכרון של אדם שהיה ואיננו. בדיוק. ולכן התוגה והצער אולי אפשר להסב אותם לדבר שהיה ואיננו. רק נזכור את זה, כי יכול להיות שבתוך שירים אחרים, כמובן שאין לנו פנאי מספיק לקרוא את כל השירים, אבל אילו היינו קוראים את כל הספר, היינו מחפשים הצער על מה שהיה ואיננו. כן? שהרי זה לא צער אישי בלבד. שלמה, היית אומר משהו או שזה... לא, אני פשוט לא יודע מספיק על מה האיש מצטער, זה לפני המלחמה הגדולה. ודאי. כן, אז... בוא נזכור, הוא נער בגיל הזה, הוא בן 22. אל תשכחו, נכון, ואל תשכחו שקראנו את המבוא לספר. ובמבוא לספר יש רמז למה שהיה ואיננו, לעומת מה שנשאר, וההיה ואיננו, אני מזכיר לכם שאם המשורר הוא שליח ציבור של עם, לא רק של סביבתו, אלא של עם, של תרבות של עם, הרי מה שאיננו זה אותה תרבות, אותו אידיאל בתרבות של עם שעליה הוא מדבר ברמז במבוא. אוקיי, הדבר קצת מסובך, אבל... סליחה, פרופסור. כן. Feiner, he have the good relationship with the family before the war? Because after he was... No, because of all the what he's writing, everything, and after when he stopped to have relation after the war, my question is just because I don't have from nowhere to find the information. If he has, we know something about his relation before the war. כן, אז קודם כל השאלה שלך היא שאלה טובה. מה היה היחס של פיינר למשפחתו לפני המלחמה? אז כמה עובדות ביוגרפיות. כן. לפיינר היו אחים ואחיות. האחיות היו גדולות ממנו. אמא שלו נפטרה ב-1928 או 27. זאת אומרת, במידה מסוימת הוא היה יתום, ואחד השירים שנדמה לי שהוא נמצא בתוך ספר השירים, שנקרא מצבה, זה הספד על מות האמא שלו, כשהוא היה בן 18. כן? ואת האמא שלו, באותו שיר מצבה, הוא משווה ליריות ספר תורה.
כן? כן. וכל חייו כילד ועד מלחמת העולם השנייה, או עד שנות ה-30, הוא היה בן תורה, הוא למד בחיידר ובישיבת חכמי לובלין, כן? למד גמרא, זאת אומרת, הוא בא מעולם שאולי לכך הוא מתכוון, שאותו הוא למד, אבל במציאות של יהודי מזרח אירופה, רק חלק מהם למדו תורה. החילון, הסקולריזציה בימיו, הלכה וגדלה. היחס למשפחתו, מכיוון שהוא עזב את הבית בגיל 12, הלך ללמוד תורה בוורשה, בגלל שהוא היה יתום. אז יש להניח שהמסגרת של המשפחה שלו, די מוקדם, כבר לא הייתה המסגרת שבתוכה הוא גדל, אלא שהוא גדל בתוך הישיבה, בתוך לימודי תורה, עם חברים לומדי תורה. כן. תודה. השעה 7:31. טוב, אני חושב שכאן אנחנו צריכים להפסיק. היום זה יום שני. ביום רביעי אנחנו חוזרים להתחיל עם אדם, עם הסיפור שלו של בשביס, ואולי נקרא עוד שיר של פיידר. אז תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה רבה לך. נתראה ביום רביעי 5:45 כדי לקשקש. להתראות. Seid gesund, guten Abend.